המון עשן, הושלח כאן אל הדשא. שוב מהיציע שמוכלס באוהדי באר שבע. וכבר יעלה להם כמה אלפי שקלים. סנגה שם נמשכת ביציע, המון עשן שוחרר שם גם ביציע, אז אוהדי באר שבע עכשיו נסים ומתרחקים שם מרימון העשן ביציע. יש שם מורמה קטנה, מיותר לגמרי. נדמה לי שמתבצעות בדיקות בשערי הכניסה, אבל בכל זאת הצליחו כאן להכניס כמה רימוני עשן, והאוהדים פשוט מפנים שם את היציע אחרי ששוחרר שם רימון העשן רענן. כן, האוהדים של באר שבע מנסים ככה לנוס על נפשם כרגע, גם בגלל שהרוח הביאה את כל העשן מאותו רימון אל כיוון היציע. אנחנו רואים שחלק מהאוהדים גם יורדים לקר הדשא מאחורי שערו של שוער מכבי חיפה, וכוח של אבטחה מגיע לכיוונם. נדמה לי שחכמון צריך להפסיק את המשחק. יש כאן אוהדים שפשוט זולגים מהיציע לתחומי המגרש כדי להימלט שם מרימון העשן הזה, אבל המשחק נמשך כאשר הכדור מגיע לדוד זאדה. נקה את השטח, הכדור הזה בחוץ, ונדמה לי שחכמון צריך להפסיק את המשחק לכמה דקות כדי שיעשה כאן סדר. אותם אוהדים שנמלטו מהיציע שבו שוחרר רימון העשן ימצאו את מקומם. יש כאן תנועה של לא מעט אוהדים ממש בסמוך לקווי המגרש, אבל חכמון ממשיך במשחק. רענן. אנחנו רואים כרגע פשוט משהו כמו עשרות ילדים שמגיעים לכאן, כולם דומעים כנראה מאותו גז שהם ספגו באותה השלכת רימון שהייתה כמה דקות קודם. אנחנו רואים עכשיו גם שהייתה התייעצות של השופט הרביעי משה בוחבוט, סוף סוף, סוף סוף, עם משקיף המשחק. הנה רענן, סוף סוף הוא קיבל את ההחלטה, כן, שאמור היה לקבל כבר לפני כמה דקות. חכמון עוצר את המשחק. יש כאן עשרות אוהדים בסמוך לקווים אחרי שאותו רימון עשן, אולי יותר מאחד, שוחרר שם ביציע, ועכשיו צריך להחזיר את האוהדים הללו ליציעים כדי שאפשר יהיה לחדש את המשחק. הדס, מה קורה? טוב, כרגע מחכים שיכנסו כל, שבעצם צוות השיטור יכניס את כל האוהדים של באר שבע פנימה. זה כנראה ייקח, אתם יודעים, מספר רגעים, יחד עם הנציג של ההתאחדות שאמר לי ברגע זה, עד שכולם לא יהיו ביציע, אנחנו לא נמשיך את המשחק הזה. ברור לגמרי, ולכן חכמון גם שגה שאפשר למשחק הזה להתנהל עוד כמה דקות לפני שהפסיק את המשחק. בשלב הזה אני לא רואה כאן מספיק שוטרים ואנשי ביטחון וסדרנים כדי שיעשו את המלאכה הנדרשת וישלחו את האוהדים שמסתובבים עכשיו לצידי המגרש אל היציע. רענן. מה שבודקים כרגע, ואת זה בודק גם המשקיף של המשחק, האם נורא שם הגז מדמיע לכיוון הקהל או מכיוון הקהל, כי זה מה שהרבה מאוד אוהדים שיורדים מהיציע מתלוננים, שעוד לפני שהתפוצץ הרימון השן על הדשא. אנחנו כאן רואים ממש מתחת לעמדת השידור שלנו אדם מבוגר שאוחז בפניו, גם כמה ילדים דומעים. יש פה עשרות ילדים שמסתובבים עם ההורים שלהם, הילדים דומעים, ואנחנו רואים שחלק משחקני הפועל באר שבע גם מחלקים להם בקבוקי מים. כולם מתלוננים על צריבות באזור הפנים וגם כמובן באזור העיניים. אני לא רוצה סתם להגיד דברים, אבל מה שבודק כרגע המשקיף זה האם נורא גז מדמיע באזור היציע של הפועל באר שבע. כנראה שאולי אכן שוחרר שם גז מדמיע בתוך היציע. אנחנו שוב רואים את התמונות ברגע שהרימון הזה שוחרר שם בתוך היציע, ושוב אנחנו שואלים איפה היו השוטרים, המאבטחים, הסדרנים שעומדים בשערי הכניסה, אמורים לעשות את כל הבדיקות כדי למנוע את הכנסת הרימונים הללו לתחומי המגרש.